ערב טוב. במסגרת שיעורי ההלכה נשאלה שאלה, מה הדין של כתובה שהלכה לאיבוד? אז נקדים לפני כן את העניין של מה זה דין כתובה בכלל. כמו כל דבר ביהדות, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, יש כמה וכמה רבדים, פשט, רמז, דרוש וסוד. הפשט בכתובה זה כמו שזה נשמע, לשון כתב ומכתב. זה כתב התחייבות עם משמעות משפטית, חובות החתן לכלה. כתוב בתורה, שארה, כסותה ועונתה לא יגרע. החתן מתחייב לאישה שהוא ייתן לה שארה, הכוונה מזון, מזונות, כסותה זה לבוש, ועונתה זה דרך אישות וזוגיות כדרך כל הארץ. נוסף לזה, החתן מתחייב בשלושה סוגי כספים שהוא מתחייב לכלה והוא משעבד את עצמו לסכומים האלה. הסכום הראשוני זה 200 זוז לבתולה ו100 זוז לבעולה. 200 זוז בלשון חז"ל זה מטבע קדמוני, בזמן יותר מאוחר זה נקרא 37.5 דרהם, שזה 3.2 גרם כסף כל אחד מהדרהמים. מדובר ב-120 גרם כסף שבשפת יומנו זה כמו משהו כמו 500 שקלים, ואם זה לפי דין דאורייתא זה פי 8, משהו כמו 4,000 שקלים. זה הסכום הראשוני שהוא מתחייב. אחר כך יש תוספת כתובה, שזה כל חתן לפי מעמדו הכלכלית. אחר כך יש את הנדוניה, שהוא מתחייב לשפות את הנדוניה במידה ויהיה אובדן שלה. אז זה הכספים. אז זה הפשט של כתובה, שהעדים הם בעצם הנציגים של הכלה, והם חותמים שהם ראו את ההתחייבות והיא שירה וקיימת, וללא כתובה האישה אסורה לבעלה כנידה. זה הפשט. הרמז חז"ל דורשים שהכתובה זה בעצם התורה, כאשר החתן זה הקדוש ברוך הוא, הכלה זה נשמות ישראל, בעצם שמירת התורה מצוות, הקדוש ברוך הוא מתחייב כמו חתן לזון, לפרנס, לכלכל, ולתת לעם ישראל את כל מה שהוא מצטרך. וזה מובא בהרחבה בשיר השירים, במדרשים וכו'. זה הרמז. הדרש. אז הגמרא דורשת במסכת כתובות, פרק 5, דף נ"ד עמוד ב', דורשת הגמרא, כל הפוחת לבתולה מ200 ולאלמנה ממנה, הרי זו בעילת זנות. זה לשון הגמרא. לגבי השאלה מה קורה עם כתובה שהלכה לאיבוד, מה הדין שלה, אז מביאה הגמרא סיפור. אחתי דרמי בר חמא, אחותו של רמי בר חנא, אהבת נסיבה לרב הוויה. היא הייתה נשואה לרב הוויה. ירכסה כתובתה. כתובתה הלכה לאיבוד. עטו לקמי דרב יוסף. הלכו לרב יוסף לשאול מה הדין. אמר לה הוא ענה להם, אחי אמר רב יהודה אמר שמואל, זו כדברי בעיר. הגמרא דנה פה מה הדין לגבי כתובה שהלכה לאיבוד, מה צריך לעשות. ופוסקת הגמרא, זיל כתוב לה. זאת אומרת, החייב החתן לשוב ולכתוב כתובה חדשה לכלה. כן רואים שכך פסק הרמב"ם. אני קורא בספר נשים, הלכות אישות פרק י' הלכה י', אומר הרמב"ם,
הכונס את האישה, הכוונה הבאה עליה, לאחר כמובן כתובה, חופה וקידושין. הכונס את האישה, מה הדין אם לא כתב הכתובה, או שכתב ועבד שטר הכתובה, או שמחלה כתובתה לבעלה, היא מוותרת, או שמכרה לו כתובתה, היא מצאה איזה תכשיט או איזה משהו והיא רוצה לקנות, אומרת לו, טוב, יש כספים שם, אתה מתחייב לי בכתובה, אני מוכרת על הכתובה, תקנה לי את התכשיט, כן? זה נקרא מחלה כתובתה. אומרת, ההלכה לא יכול להיות דבר כזה. אסור לאדם להיות ללא כתובה, אלא מה עושה? חוזר וכותב לה עיקר כתובתה. אם רצה לקיימה, אם רוצה להמשיך לחיות איתה. לפי שאסור לו לאדם לשהות עם אשתו אפילו שעה אחת בלא כתובה. אבל המוכר את כתובתה לאחרים, בטובת הנאה, אינו צריך לכתוב לה כתובה אחרת, שלא תקנו כתובה, אלא כדי שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. חז"ל שומרים על כבוד האישה, כדי שהחתן לא יהיה קל לו להוציאה אם מצא אחרת נאה ממנה, או הקדיחה תבשילו וכו'. אז לצורך כך משעבדת התורה בממון את החתן, שיחשוב פעמיים לפני שהוא חושב לגרש את הכלה. ואם הוציא, משלם כתובתה, זאת אומרת שהוא צריך להבין את המשמעות. זה לגבי הדרש, נוסיף עוד ביטוי הלכתי נוסף, איך שמופיע בשולחן ערוך חלק אבן העזר, סימן ס"ו סעיף ג'. אומר רבית יוסף, בעל השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, אם כתב לה כתובה ונאבדה, או שמחלה לו, שכתבה לו התקבלתי כתובתי, צריך לכתוב אחרת בעיקר הכתובה, שאסור לאדם לשהות עם אשתו שעה אחת בלא כתובה. זאת חז"ל מאוד מאוד דואגים להגנה המשפטית ועל כבוד האישה. זה על פי דרש הגמרא וההלכה. על פי סוד, האישה בעצם היא בחינת מלכות, והאיש הוא בחינת זעיר אנפין, בחינת הקדוש ברוך הוא, והייחוד בין נשמות ישראל לקדוש ברוך הוא שמוליד את התענוג בקיום העולמות. וזה הסוד של התקנה של רבנו גרשום, שהוא אסר על איש לשאת שתי נשים אם אין סיבה מיוחדת, כדי לפעול ברוחניות, שאיש זה הקדוש ברוך הוא, שלא יקרה שבגלל שעם ישראל לא מושלמים בקיום התורה מצוות, השם יבחר לו בת זוג אחרת. וזה העניין של הכתובה על פי פשט, שזה כתב התחייבות, רמז זה הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, ועל פי הלכה זה התחייבות לשמור על מעמד האישה, ועל פי סוד זה עניין של השלמות, האחדות בין הקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל. אז יהי רצון בעזרת השם שהתורה הכתובה תעמוד לנו ונזכה בקרוב לחתונה ולנישואים האמיתיים והנצחיים בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל וכנסת ישראל, שהחתונה הזאת בעצם היא השלמות של הגילוי והייחוד בין העם ישראל, בין כל האנושות לבין הקדוש ברוך הוא, בבניית בית המקדש השלישי על ידי ביאת משיח צדקנו ברא בימינו, אמן.